כותבת תותי. תסתכלי עליי. תוציאי לשון לרעות כדי שהיא תראה. מה תצא היום? תמר? תמר לאדם, לחנן הסימון חביבה. לא, הילדה נדב. מה תצא היום? רגע, בוא נראה אותה. מצחיקה ופריקית, לכי גם את שבי ליד המצחיקה. שוטר, לך עכשיו גם אתה ליד המצחיקה. כל הילדים קופים רוקדים, כל הילדים קופים רוקדים, מרימים את הידיים גבוה לשמיים. מרימים את הידיים גבוה לשמיים. הנה יעלה עושה ריקוד. היי, יש לה אבא על הראש. זה אומר. אבא תפתח. שלום. תקשו, אחרי אני הולכת לעשות משהו, תסתכלו. אני הולך להיות בהילוך חיצי. שוב, זאת הפרצופים שלי עליי. אנחנו נעמד איך עושים משהו. חצי נכון? אנחנו נעשה סרט על איתי. איתי, אתה איתנו? איתי לנו מהמצלמה. שלום. קרסון. שלום. תראה לנו את ריקוד הקוסום. מה את ריקוד? תגיד משהו. אלה החיים בבית, אותם. כולם רוצים. אני ואימא נשאר. הנה אימא נשאר. מאוד פסיכולוגית, מה אני יכולה לעשות? את בעצם אומרת לי שזה לא מצחיק אותך. נכון. את בעצם לא מבינה את השפה הזאת. רק אבא שלי מבין. באיזה שפה את מבינה? איזה הומור כן מצחיק אותך? מה קשור? קשור למה? רוזה. אני לא חושבת שאת צריכה. אסי וגורי. מי הם? ועוד כל מיני. אז אולי בפעם הבאה תעלי לו בהומור שלך ותראי איך הוא יגיב.
עכשיו נסיים איתי, וביי!